שנערים מבינים שהייתי בדובדבן, הם כל הזמן באים ואומרים לי, רון, מה אני עושה כדי להגיע ליחידה מיוחדת כזו או אחרת, או איך אני בעצם מגיע לשירות משמעותי? והתשובה היא פשוטה. דבר ראשון, תחפשו אימונים שיקחו אתכם למטרה שלכם. אימונים ממוקדים, שעובדים גם על הפן הפיזי, גם על הפן הצוותי, גם על איך לחשוב מחוץ לקופסה, ורגע שלכם את הדברים האלה, אתם כבר בחצי מהדרך להצלחה. הדבר השני, והכי חשוב, התמדה היא המפתח. ברגע שמצד אחד תהיו במקום שיקח אתכם לקצה מכל הבחינות ותהיו גרסה הטובה ביותר של עצמכם, מצד שני, אתם תתמידו באימונים, תגיעו קבוע, פעמיים בשבוע, ולא תוותרו על זה. ואם יהיה משהו כזה או אחר, פעם תשלימו אימון, תלכו למדריך בסוף האימון, תשאלו אותו, מה אני צריך לשפר לאימון הבא? מה היה לי טוב באימון? מה אני צריך לשמר לאימון הבא? בעצם המדריכים שלכם ידעו מי אתם, ויקחו את הדברים האלה וישפרו אתכם, אתם תגיעו לכל מקום שתבחרו. תמיד תבחרו גם במקום שיראו אתכם. יהיה לכם יחס חניכה אישי. באינסיין כושר קרבי, מעבר ל-24 מתאמנים, אנחנו מוסיפים עוד מדריך מיחידה מיוחדת. אנחנו מאמינים בעוד ביחס